הלו. שלום, אני חושב שמצאתי את הכלב שלך. לא מאמינה, מצאתם אותו? תראי, אני קצת ממהר והסוללה שלי חלשה. איפה מצאתם אותו? ליד הבית שלי קשור. אתם רוצים אותו? ברור שאנחנו רוצים אותו, מה זאת אומרת? אני כרגע באזור נורדו, את תוכלי להגיע בשעה הקרובה? נורדו בעוד שעה, בסדר, כן. את לבד? לא, עם חבר שלי, למה? מה? מה חבר? שנייה, איפה בנורדו? ליד הקפה בנורדו וסוקולוב ב-11. אוקיי, 11 זה טוב. אכפת לכם רק להביא את הכסף איתכם? את הכסף? איזה כסף? תביא לי את הטלפון. שנייה רגע. אני לא יודע, זה לא בעיה, אנחנו נבוא, ניקח את הכלב ונלך איתך לכספומט. איזה כספומט עכשיו? נלך... כן? אז זהו, שהכלב לא לידי עכשיו. מה זאת אומרת הכלב לא אצלך? הלו? נו, אתה נכנס? זה בסדר, קפקה אמר לי שתגיע, בוא. איפה קפקה? הוא בפנים. כנס! בואי, בואי. ידעתי שתשתפן. לאן אתה הולך? חיכינו לך. זה ריקי? כלב טוב, כלב חזק זה. לא זז ממך. נו שטו קאז'ש. דרוגה סטויט. דורגה. ולמה אתה מחכה? סיבוב אחד וגמרנו. אבל סיבוב אחד ואני יוצא. סיבוב אחד ואתה מרוויח. חי. סיבוב שני. מת? תלך הבית. הלו? ליאת. כן, רגע. הלו? מיכלי, מה העניינים? תשמעי, מצאנו... חכי שנייה, אני כבר חוזרת אלייך, אולי זה הבחור שמצא את ריקי, שנייה. הלו? אכלת? עזוב. הרווחת 3,000 שקל, ואתה מבריז לי? אתה חוזר לשם, עכשיו, עם הכלב. ריקי. לתוך הקרבות. אין, הוא ברח לי, איבדתי אותו. לא יודע. אני מוצא אותו. הבאת אותו, אה? לא הכבאתי אותו, הוא כנראה נבהל וברח. אסר לך שלא נמצא אותו. אתה חוזר לסיבוב השני. קפקה, תן אני אתפור אותו, אה? תן אני אתפור אותו למדרכה, נו. בוא, אני אמצא אותו ויחזור.
בעבודה. אבל אמרת שאתה עובד כאן בנורדו. המשרד בנורדו, אני שליח. כרגע אני ליד התחנה המרכזית הישנה, חכה לאיזה משלוח שמתעשב. אוקיי, הבנתי, אז מה נעשה? חשבתי, אולי אנחנו ניפגש בנמל. גרילונצו מכירה? מכיר גרילונצו? אוקיי. אז שם. היי, רגע. כמה זה? 3,000 שקל. הלו? הלו? לא ניתק? מה אמר? גרילונצו? כן. תודה. טוב, את לא בא איתי. אז אני לא בא איתך. טוב, אני בא איתך. את לא בא איתי. אני אלך לשם, אני אתחבא, אני אסתכל, אני לפחות תדע מי זה, אוקיי? אל תדאגי. זהר, מותק. ריקי? ריקי? איזה מודעה? נו, מודעה של הכלב. מה של הכלב? הכלב משתולל פה, נו. מה? איפה? מה? נו, אני מחכה לך. אני גרה ממש פה. אני כבר חוזרת אלייך, ביי. שלום, שלום. אתה מצאת לנו את ריקי? איפה החברה? שרה בבית. טוב, תצטער על כל הבלגן. הכלב פה. ריקי. הוא קשור. בוא, אני אקח אותך אליו, אבל... כסף? קודם הכלב. אני לא ניתקתי, פשוט חבר שלי. הוא תבואי כבר. אוקיי. איפה את גרה? לשם.
שם, איך? ברחת. עשית טיול? אה? או שחזרת להחזיר מכות? יצאת בזול. בלי הרבה שריטות. ובלי הכסף. Wait up.
היי. התקשרתי קודם, לא ענית. אני לא מוצא את ריקי. מה זאת אומרת לא מוצא אותו? איפה אתם? קובי. קובי. התקשרתי אותו ליד הים, כי אי אפשר היה להוריד אותו לחוף כמה שניות, ו... אני לא מוצא אותו בקיצר. איפה אתה עכשיו? ליד הנמל. מה? איך הגעת לשם? שקצת התרחקתי. טוב. איפה אתה? אני באה אליך. לא, לא, אל תבואי. תשארי בבית למקרה שהוא יגיע. תקשר אליי שאתה מגיע לאזור.